סופר. אם כן, גדי, אני נמצא כרגע באזור הפיצוץ. מאחורי אתם יכולים לראות את הנזק. כאן עשן מתעבר עדיין מהמקום. כוחות הצלה רבים נמצאים בדרכם לאזור. מה השעה? תגיד לנו מה השעה. כרגע 5:26 בבוקר. אוקיי, ומה באמת קרה? ובכן, גדי, מה שקרה פה לפי הערכות ראשוניות, אביעד ישן באזור הפיצוץ. מחבל מתאבד עשה נו, שתוק כבר, מה באמת קרה? מאזור אשקלון. הוא הגיע לפורום בבאר שבע ואמר שעופר ניסים לא יעלה לבמה. כרגע עושים דרכם לאזור אנשים שרוצים לתבוע את הפורום בסביבות ה-80,000 שקל. זו התביעה הראשונית. נו, מה קרה היום? דבר רציני. ובכן, אני הגעתי לפורום בסביבות השעה 1 לפנות בוקר. הגעתי בשביל לראות את הזמר והיוצר עופר ניסים. בסביבות השעה 3:30 אמרו לי שהוא לא יגיע. עכשיו אני שוקל את התביעה הייצוגית. אני מייצג בסביבות 1,500 בליינים. הם הגיעו למקום בשביל לראות את הזמר והיוצר עופר ניסים. הוא אמר שהוא חולה, אבל זה לא אשמתו. היו צריכים להגיד לנו מהמועדון. אביעד זונה בן זונה. ובכן, גדי, אני כרגע איך אני מאושר שאתה חוזר עוד 3 ימים באזור החזרה. שומע? ובכן, אביעד סוגר כרגע את האור, אבל אני מדליק אותו מחדש. נעבוד בנסיעה. ובכן, כרגע אני שוקל את הסכום של